יש חוקים שהם שגויים, יש חוק שגוי לפעמים, יש גם חוק טוב, החוק הזה הוא חרפה. והוא חרפה, הוא ממית חרפה, גם על בית המחוקקים הישראלי, גם על הוועדה בראשותך, גם על הקואליציה, וגם על המפלגה שלי הליכוד. ואנחנו באים לעשות חוק, אנחנו באים לעשות תיקון. כשאנחנו עושים תיקון, חבר הכנסת פוגל, אנחנו בוחנים את העלות מול התועלת. מה העלות ומה התועלת? העלות של החוק הזה, התועלת נתחיל, כמו שאמר פה חבר הכנסת זוכות, היא אפסית אם בכלל. היא עוסקת בשוליים של אותם גופים שפוגעים בביטחון המדינה, על פי חוות הדעת המקצועיות. הסגרו את המשרדים, אני יכול להבין את ההיגיון של השר, שהוא רוצה לעשות את זה, והוא צודק בזה, צריך לסגור את המשרד. אבל התועלת לדברים שנאמרו כאן בישיבה החסויה היא שולית, אם בכלל. ההסתה תמשיך דרך הצלחות, למרות שאפשר לסגור פה את האותות, יודעים את זה שאפשר לסגור, אבל לא רצו, אמרה פה סגנית המשנה ליועצת המשפטית לממשלה. ואפשר לא רק לבקש מהספק התכנים, אלא ליירט תכנים, אפשר, אנחנו לא עושים את זה. והתועלת היא כלום ושום דבר. אם תמשיכו לצלם, אז לא במצלמה, הדבר כזה, יעבירו את המשרדים, יעשו חגיגה, לדעתי, כמו שאמרתי גם בדיון הפנימי, זה יהיה בומרנג על כולנו. זה ברמת התועלת.